אוקיי, אז יש לנו פיצ'ר חדש בקנווה, איך להוסיף כתוביות. הרי עד עכשיו בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו עובדים עם תוכנות חיצוניות, שימו לב איך עושים את זה. יש פה, אתם מכירים פה את האקאונט סטינג, הגדרות, תשימו לב, אני לוחצת, גוללת למטה, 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 עד הסוף, עד שאני רואה פה שמופיע לי captions, כתוביות. מסמנת פה שזה יהיה V, אוקיי, וזה נשמר לי, עכשיו בעצם זה מופעל אוטומטית. מה שאני עושה, אני פשוט עכשיו ניגשת. מה שנשאר לעשות, אני בוחרת באיזשהו פורמט כלשהו של וידאו, תלוי בסרטון שלי מול האורך או לרוחב. ניגשת להעלאות, וידאו, בוחרת הסרטון ושימו לב. אתמול בעלת עסק פנתה אליי ושאלה אותי יפית, איך אני יכולה להגדיל את התנועה האורגנית לעסק שלי? אז אני אקלה לכם מה אמרתי לה. אז מה שאמרתי לה, שמה שלי עובד לאחרונה, זה ששימוש בבינה מלאכותית זה עדיין לא מושלם, אין לי אפשרות לתקן אם הוא כתב את השם שלי לא נכון או כל דבר, כמובן שככל שאני אהיה יותר ברורה, אז הכתוביות יהיו יותר מדויקות. עוד דבר, אי אפשר בעצם להוריד את הסרטון עם הכתוביות, אבל מה שכן, אני יכולה להציג את זה מכאן, מהכאן ועצמו. אז המלצה שלי אליכם, תדברו כמה שיותר ברור שאתם מקליטים, שאתם מדברים למצלמה, ואז בעצם הכתוביות יהיו די מושלמות. אז בהצלחה, שתפו אותי.